בשבוע שעבר שאלנו בעצם איך אנחנו יודעים בעצם שהקדוש ברוך הוא טוב, הוא לא רע, ואיך אנחנו יכולים לדעת שהוא טוב מוחלט. עצרנו בסגנון שאלה הזה, והתחלנו, הבעל הסולם התחיל להראות לנו בעצם שהתחיל לענות לנו על שלוש השאלות ששאלנו, והוא התחיל להגיד שבעצם הקדוש ברוך הוא טוב מוחלט. הוא אומר בעצם כדי שנוכל לענות על השאלות, איך נחזור עליהן, מה היו השאלות, אנחנו צריכים לראות שהקדוש ברוך הוא טוב מוחלט, ואחרי שנראה שהקדוש ברוך הוא טוב מוחלט, אנחנו יכולים לענות על השאלות האלה. והשאלות ששאלנו, שבעל הסולם מביא, זה האם, מה הרעיון בעצם של הדת? למה הקדוש ברוך הוא בעצם מביא את התורה ואת המצוות בעצם? והאם זה לטובתנו, או לטובת הבורא? והאם זה בשביל לראות את הדברים, את הטובה הזאת פה בעולם, או בעולם הבא? ואז התחלנו לראות את זה כאן שהקדוש ברוך הוא טוב מוחלט, ואמרנו שבעצם איך אנחנו יודעים שהוא טוב מוחלט, והתחלנו להבין בעצם מה זה רע. והבנו, שאלנו שאלה, אמרנו מי בעצם הולך וגונב משהו מסוים. ואמרנו שאדם שגונב זה רק אמרנו שאדם שגונב לא עלינו, זה רק באדם שבעצם חסר לו, אין לו משהו מסוים בחיים, הוא צריך פרנסה, הוא צריך אוכל, ואין לו את זה, והוא לא מצליח לייצר את זה, אז עלינו הוא הולך וגונב, לוקח מהאחר. אז הבנו שבעצם השורש לרע בעולם, זה בעצם התחושה של החיסרון, הצורך שלי במשהו מסוים. אז בעצם אנחנו מבינים שמי שאין בו חיסרון, הוא לא צריך משהו מסוים, אז אם אלה בהכרח, אין בו רצון לקחת מהאחר, ואם אלה הוא אמור להיות רק טוב. למי אין חיסרון? והקדוש ברוך הוא יפה מאוד, הקדוש ברוך הוא אין בו חיסרון, וכיוון שהקדוש ברוך הוא שלם בתכלית השלמות ובלי חיסרון, אז אם אלה מוכרח שהוא לא עושה רע. אבל נשארנו בשאלה, נכון, רע הוא לא רוצה לעשות, אבל מי אמר שהוא טוב והוא רוצה לעשות לנו טוב? מה גם שאנחנו רואים מציאות כזו שבעולם הזה, הרבה פעמים חסרים דברים, שאלנו אז איך אנחנו יכולים ליישב את הדבר הזה ולתת לנו הבנה, שתתיישב לנו על הלב, שבו נרגיש טוב אפילו שחסר לנו דברים, כמו אחד שחסר לו פרנסה, אחד שחסר לו תענוג בלימוד, אחד חסר לו זיווג, כל אחד מה שחסר לו. אז עכשיו אנחנו נתחיל לראות את זה. השגחתו יתברך היא השגחה מטרתית. זה מובן לנו מכל מערכות הטבע המוצגות לעינינו, אשר כל בריאה קטנה איזושהי, ארבעת הסוגים, דומם, צומח, חי ומדבר, הן בכללם והן בפרטם, אנו מוצאים בהם השגחה מטרתית. כלומר גידול איטי והדרגתי בדרך התפתחות של קודם ונמשך, כמו הפרי על האילן אשר מושגח למטרה טובה לסופו שיהיה פרי נעים ומתוק לחך. כלומר, מה הכוונה השגחה מטרתית שכותב בעל הסולם? ההסבר הוא בעצם, אני עכשיו הולך לכולל ללמוד יום שלם, כי אני יודע שבעצם בסוף היום מה שיקרה זה שיהיה לי יותר שכר לעולם הבא. אז המטרה שאני הולך בבוקר ללמוד בכולל, זה מה שאני רוצה להשיג בסוף, את השכר בעולם הבא. אדם הולך לעבוד חודש שלם, הוא לא הולך סתם לעבוד חודש שלם ומשקיע מעצמו, הוא מוכן להשקיע, לעבוד קשה, להתייגע חודש שלם בשביל המטרה הסופית. המטרה הסופית היא לקבל את המשכורת שתפרנס. אותו הדבר אנחנו רואים גם כן בעולם, כל דבר יש לו גורם ונמשך. אני עכשיו שותל זרע, אחרי תקופה מסוימת, אז אנחנו מגיעים למטרה הסופית שהיא האילן עם הפרי המתוק והטעים לחך. זה הבנה אחת שאנחנו צריכים להתחיל להבין. בצנע הוא שאל לבוטניקאי, כמה מצבים עוברים על הפרי הזה מעת שנראה לעיניים עד ביאתו לתכליתו שהוגמר בשבילו, אשר כל המצבים הקודמים לתכליתו, ודאי שאינם מראים לנו שום דוגמה מותאמת לתכליתו המתוק והיפה, אלא עוד כמו להכעיס, מראים לנו את ההופכי לצורה התכליתית. יפה מאוד. בעצם אנחנו רואים פה מציאות כזאת בעולם, שבחודש הזה שהאדם הולך לעבוד, הוא יגע, הוא עובד קשה, זה לא מגיע ככה בנקל ובקלות. ב4 שנים שהפרי, בשנה וחצי הראשונים שהעץ מתחיל את הגדילה שלו עד שמגיע הפרי, זה לא ברגע אחד מגיע הפרי. מתחילים, עובדים קשה וצריך להשקות אותו ועד שהעץ גודל ולשמור אותם במזיקים, ולפעמים גם הפרי בעצמו, יש כמה שנובלים ולא עובדים טוב, הוא תקופה של בוסר, תקופה שאי אפשר לאכול ממנו והוא מר מאוד, אבל מה? דהיינו ככל שהפרי יותר מתוק בסופו, הוא נמצא יותר מר ויותר מגונה במצבים הקודמים על סדר התפתחותו.
כלומר, יש מציאות כזו שבסוף אנחנו רואים שמתוק מאוד, ואז אדם מסתכל אחורה ואומר, אני רואה שכל הטוב שעכשיו הגיע אליי, זה רק בזכות כל הרע כביכול שעברתי. וכן במין החי והמדבר, כי הבהמה אשר דעתה מועטת בסוף גידולה, אינה לקויה כל כך בדרך התפתחותה, בניגוד לאדם שדעתו מרובה בגמר גידולו, ולקוי ביותר בדרך התפתחותו. כלומר, הבהמה שהיא נולדת, תוך שעה היא כבר מתחילה ללכת על הרגליים. אבל הבן אדם, זה לא עובד אצלו ככה, אלא הוא צריך זמן עד שהכל מתפתח. אז בעצם, אנחנו עכשיו נבין בעצם איך אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ודאי רוצה לעשות לנו טוב. אז אם אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא, ודאי הוא לא יכול להיות רע, כי הוא לא לוקח מאף אחד, אין בו חיסרון. ואותנו הוא ברא חסרים, ואנחנו מבינים שאין כזה דבר שאני אברא משהו סתם בלי מטרה, אלא הכל זה עם מטרה בסוף. אז אם הקדוש ברוך הוא ברא אותי חסר, מה המטרה של הקדוש ברוך הוא? למלא אותנו בטוב, את החיסרון הזה. אני עכשיו בונה בית, הבית הזה הוא חלל ריק בפנים, יכולים להשתמש בו, סתם אני אבנה אותו כי משעמם לי בחיים, אני בונה אותו כדי שאחר כך אנשים יוכלו להשתמש בטוב הזה, בבית הזה. אני עכשיו זורע חיטים בשדה, אני זורע את זה סתם כי משעמם לי, אני זורע את זה כדי שאחר כך אני אוכל לאכול מהחיטים האלה ולתת לאחרים להתמלא ברעב שלהם, שהם יוכלו ליהנות מזה. אותו דבר גם כן הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בעצם חסרים, עם חיסרון, כדי שאחר כך הוא יוכל למלא אותנו בחיסרון הזה. ועכשיו אנחנו נראה, ראינו את זה גם כן שבוע שעבר, גם כן שקראנו פה, בעצם ההרגשה הזאת של טוב ורע. אנחנו יכולים להרגיש טוב, יכולים להרגיש רע. מי ברא את הדבר הזה בתוכנו? הרגשה של דבר שעושה לי עונג, והרגשה של דבר שעושה לי סבל. את ההרגשות האלה הקדוש ברוך הוא הביא לי. ורגש מגיע אחרי דבר מסוים שפעל. כלומר, אם עכשיו קיבלתי סכום מסוים של כסף, אני ארגיש תחושה טובה. תחושה של מילוי לחיסרון. אז הקדוש ברוך הוא ברא אותנו כלי מבקש מילוי. בעלי חיסרון. כדי למלא אותנו בתענוג, ואז ממילא אנחנו אחר כך יכולים לקבל את התענוג הזה וליהנות ממנו. עכשיו יש נקודה מסוימת. בשביל שאני אוכל ליהנות ממילוי, צריך שאני אבין מה זה חיסרון. נכון? כי אם אני לא ארגיש מה זה חיסרון, אני לא אוכל ליהנות. ולכן יש מציאות כזאת שפה בעולם הקדוש ברוך הוא נותן לאדם תקופה של חיסרון מסוים, שהוא לא נהנה ממשהו מסוים, כדי שאחר כך הוא יוכל ליהנות מאותו הדבר. וזה בעצם מה שבעל הסולם אומר לנו כאן, הסדר ההדרגתי של ההתפתחות המטרתית, שבסוף יגיע הדבר המסוים. אחרת אדם לא יוכל ליהנות משום דבר בעולם. עכשיו בוא נראה את זה. כי עגל בן יומו קרי שור, כלומר שיש לו כוח לעמוד על רגליו וללכת, ושכל להישמר מפה גרע, נמצא על דרכו כמו מה שאין כן אדם בן יומו שהוא מוטל כמו נטול חושים. האדם בהתחלה שלו, הוא לא יכול כבר ליהנות ולהצליח בחיים, מה שאין כן בהמה. ואם יצויר לנו מי שאינו מורגל בהוויות עולם הזה, שהיה מסתכל בשתי ולדות אלו, ודאי היה אומר על ילוד האדם שגם בתכליתו לא יצלח למאומה. כלומר, אם עכשיו אנחנו לוקחים עגל שנולד, או בן אדם שנולד, מבט שטחי מהצד, זה נראה שמי יותר טוב עוד שעה? העגל, כי הוא תוך שעה כבר עומד על הרגליים שלו, והוא כבר יכול להתקיים בעולם ולעשות כל מה שהוא רוצה, מה שאין כן התינוק הזה, יש לו עכשיו כמה שנים טובות להיות על הידיים של אבא ואמא. ועל ילוד הבהמה היה אומר שכאן נולד גיבור גדול, דהיינו אם היה דן על פי שיעור חוכמתו של העגל, לעומת יליד האדם הטיפש והנטול מכל החושים, היה אומר שהאדם פחות מהאדם. הרי בולט לעיניך שהשגחתו התברך על המציאות שברא אינה אלא בדמות של השגחה מטרתית, מבלי לקחת כלל בחשבון את סדר השלבים של ההתפתחות. כי אדרבה, דרכם לרמות אותנו ולהעתיק עינינו מלהבין את תכליתם בהיותם תמיד במצב הופכי אל גמר מלאכתם. וזה הכוונה שאין חכם כבעל הניסיון, כי בעל הניסיון יודע להגיד לבן אדם שעכשיו פותח עסק חדש, אל תיבהל מהבלגן שיש בהתחלה. נכון? בחודשים הראשונים שאתה פותח את העסק, אתה תיכנס למינוס, ולא תוכל לקנות גלידה, ולא תוכל לצאת לטיול עם אשתך, ולא תוכל לעשות מה שאתה רוצה, אבל חכה עוד חצי שנה. יעבור עליך כל המאמורות שזה נראה כביכול שרוצים לעשות לך רע בעולם. אם רוצים לעשות לי טוב, כבר מהחודש הראשון שאני פותח את העסק שיהיה לי טוב, לא, חכם כבעל הניסיון, חכה.
ככה זה העסק מתחיל. אין חכם כבעל הניסיון שיש לו הזדמנות לראות את הבריאה בכל מצבי התפתחותה, עד ביאתה לשלמותה הוא יכול להרגיע את הרוחות, שלא לפחד כלל מכל אותן התמונות המקולקלות שהבריאה אוחזת בהן במצבי ההתפתחות, רק להאמין בגמר בישולה היפה והברא. והנה נתבררו היטב דרכי השגחתו יתברך בעולמנו, שהיא בחינת השגחה מטרתית בלבד, כלומר השגחה של שלבים של התפתחות עד שרואים את כל הטוב, שאין מידת הטוב ניכרת בכלל, כלומר בזמן ההתפתחות לא רואים את הטוב. יכול להיות בן אדם בלי פרנסה והוא לא מבין למה, יכול להיות בן אדם שלא נהנה מהלימוד ובשנייה הראשונה הוא לא מבין למה הוא לא נהנה מהלימוד, ואז פתאום הוא מגיע לאיזה שיעור, ואז בשיעור הרב אומר לו, אתה יודע למה אתה לא נהנה מהלימוד? כי אם היית נהנה עכשיו מהלימוד, לא היה לך אפשרות לעבוד על עצמך ולקבל שכר בעולם הבא, ולכן תתחיל את הלימוד בלי ליהנות, חכה חודשיים, תתפלל על זה, תראה שפתאום גם אתה מתחיל ליהנות ולהתענג על הלימוד. שאין מידת הטוב ניכרת בכלל מקודם ביאתה של הבריאה לנקודה הסופית שבה, לגמר צורתה ובישולה, ועד הרבה דרכה להתעטף תמיד במעטפת של קלקולים כלפי המסתכלים, ונראה שכביכול חס וחלילה נהיה רע. הרי לעיניך שהשם יתברך משפיע לבריאותיו תמיד רק טוב בלבד, אלא שהטוב הזה מושגח הימנו יתברך בדרך השגחה מטרתית. אז אם אלה עכשיו הבנו, נסכם את זה בעצם, שהקדוש ברוך הוא אין בו שום חיסרון. ואם אלה אין מושג כזה שהוא רוצה לעשות רע, אבל אם נגיד, טוב, אין לו חיסרון, אבל אנחנו רואים מציאות כזו שאין בעולם טוב, יכול להיות מציאות שחס וחלילה, רואים שמישהו חסר לו משהו, אז נבוא ונשאל את הבן אדם הזה, ואת ההבנה הזאת שאתה מבין, מתוך ההרגשה שחסר לך, שזה נקרא רע, מי שם בנו את ההרגשה הזאת של רע? אז אנחנו נתחיל להגיד, טוב, ודאי שזה יוצר כלשהו ששם בי את ההרגשה הזאת של רע, כאשר חסר לי משהו מסוים. ואז נוכל לשאול את עצמנו עוד שאלה, אז למה שם בנו היוצר את התחושה הרעה כאשר חסר לי משהו? כדי שנרצה את הטוב הזה בהמשך. ואז נשאל, אז למה לא עכשיו הקדוש ברוך הוא נותן לי את זה? ואז אנחנו נבין שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נרגיש את הטוב בקבלה האמיתית של אותה הדבר, את ההנאה האמיתית. ואז נבין למה הקדוש ברוך הוא עשה תקופה שחסר לנו. יש עוד דקה? כן. בעצם זה כמו תינוק, זה כמו שעכשיו אם הייתי נולד עכשיו עם שוקו בתוך הפה, ואף פעם לא היה רגע אחד של הפסקה בלי שוקו. מי יותר נהנה משוקו? מי שפעם אחת טעם משוקו ואז הפסיק, ואז עכשיו הוא עוד הפעם טועם, או מישהו שישם נולד למציאות כזאת שיש לו כל הזמן שוקו בפה? ברור שהפסיק. שהפסיק. זה אם כן שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם תקופות לפעמים שחסר לו משהו מסוים, כדי שיתעצם בו הרצון, אז כך הוא באמת עוד יותר יוכל ליהנות. עכשיו אנחנו יכולים להבין למה יש לנו חיסרון בזמנים שחסר בעולם.